אי פעם היה יהודי הקדוש רבי מאיר מפרי משלן עליו השלום. הוא היה קודש קודשי מפחיד. רבי מאיר מפרי משלן, פעם אבא שלו היה אצל האדמור ואמר לו, רבי מאיר, אמר לו, תדע לך, מי שלא יודע ביידיש, מיירין זה גזר. אמר לו, לא בכל גינה יגדרו מיירין כאלה. מיירין, מייר, כאילו מיירין, זה ביידיש גזר. לא בכל גינה יגדל גזר כזה, מיירין כזה. הוא היה בגיל 5, הרבה היה מחפש אותו, הוא היה נעלם, לא ידע איפה. עקב אחריו יום אחד, לא מבין איפה הוא נעלם בהפסקות. הוא רואה אותו על איזה הר, ירד למטה, הוריד את הבגדים, שוכב בין הלמלים שיעקצו אותו, ואומר, בונו שעולם תמחה לי על העוונות שלי. ילד בן 5, תמחה לי על העוונות, נחתימלים עוקצים אותו, כפרת עוונות, כפרת עוונות. איזה עוונות, קודש קודשים, מבחין. הוא היה בגיל 6, הולך ואוסף כסף לעניים. חלק לעניים כל שבת. היה הולך לסוחרים של הבהמות, אומר לו, תתן לי כסף לעניים. יום אחד איזה סוחר אחד אמר, הילד הזה צדיק, בוא נראה. אמר לו, תראה, אני הולך לקנות עכשיו בהמות לשחיטה. אתה יודע, אם אני קונה בהמה ואני שוחט אותה וזה לא קשר, זה יוצא טרף, יוצא עם בעיות, כל מיני חורים בריאה, כל מיני טרפות. אני מפסיד. בוא איתי ותגיד לי איזה בהמה קשר, איזה בהמה טרף, אם תדע, זה באמת יצא ככה, על כל בהמה ניתן לך סכום. אמר לו, בסדר. אמר לו, את זה תיקח, זה טרף. זה תיקח, זה טרף, זה קשר. זה טרף, זה טרף. לא קרה? וואלה, בול, נותן לו. תבוא גם שבוע הבא. עוד פעם, שבוע הבא, זה תיקח, זה... הבן אדם הזה, ויהיה לך איש הלוך וגדל עד כי גדל מאוד. כל הסוחרים לא מבינים, סוחרי בהמות, הוא עולה, עולה, לא מבינים, הוא עולה. עקבו אחריו, ראו שהילד אומר לו. הוא אומר לו, בואי נה, תבוא גם אלינו. תחיל בו אליהם, חלק כסף לעניים. הרבי שלו מהתלמוד תורה שמע את זה. הוא ניגש אליו, אמר לו, מה אתה עושה? קרא לאבא שלו, אמר לו, מה זה? אני לא מסכים. אמר לו, אבא, אתה צודק. אסור לגלות סודות מהתלמוד תורה. אותו רבי מאיר מפרי משלן שהיה מבוגר, כבר לימים. יום אחד הוא עומד בבית, היה בבית המדרש, הוא מסתכל מהחלון, הוא רואה ילד אחד למטה. בוכה, בוכה, בתוך התלמוד תורה. התלמוד תורה כבר כולם הלכו חושך, והוא עומד בוכה. הוא ניגש אליו, הוא יורד למטה, הוא אומר, למה אתה בוכה? אף אחד לא מחפש אותי. הוא אומר, מה זאת אומרת, אף אחד לא מחפש אותך? תלך הביתה, ההורים שלך מחפשים אותך. לא, שיחקנו מחבואים ואף אחד לא מחפש אותי. איפה הם? למה הם לא מחפשים אותי? אמר לי, בוא, אני אקח אותך הביתה. מספר רבי מאיר מפרי משלן, כל יום מאותו יום הייתי בוכה. והייתי אומר, רבותיי, ילד בוכה כי הוא מרגיש שלא מחפשים אותו. תארו לעצמכם כמה הקדוש ברוך הוא בוכה שהבנים שלו לא מחפשים אותו. זה היה מילים שלו. הבנים שלו פה למטה אוכלים. הלו, חמר, שאלת אולי מי נתן לך כוח בפה לאכול, לשיניים ללעוס, ללשון ללוש, לכלי קיבה לעכל, שתלך לשירותים ולא תמות בדרך, אה? שהפה, אתם יודעים רבותיי, זה עוד נס. אתם יודעים, לקחת את היד, ושהיד תביא לך את האוכל בדיוק עד לפה. יש כאלה מסכנים, היד שלהם הוא יכול להרים, אבל... אין לו, הרפלקסים שלו לא עובדים נכון. תראו לעצמכם שהיה לך תפוח, בום, תוך האב. לא, זה גם נס. היד מביאה בדיוק לפה. הפה לא עס, ואתה לא נחנק, וזה יורד. כל זה, הלו. אתם יודעים איזה מעצבן זה להכין אוכל? הכי טעים בעולם. בא בן אדם, קם הולך. מה שמך? תגיד תודה, תגיד היה טעים, תגיד משהו. מה זה? הקדוש ברוך הוא נותן לך לאכול, הוא נותן לך בריאות, הוא נותן לך הכל, לא רק הוא נותן לך את האוכל, הוא נתן לך את הכסף ואת האוכל, הכל. הוא זכרת כי אדוני לך נותן לך כוח לעשות חיים, אף אחד לא מרים את הראש להגיד, אז זה היה טעים, ריבונו של עולם, זה היה בריא, זה היה מזין, ותודה רבה על האיברים ועל הכל שעובד. כמה, מה אני יכול להודות לך? אילו פינו מלא שער קיים, שער קיים. זה נקרא, רבותיי, זה אלול. אלול זה התבוננות. כל השנה אנחנו יושנים, הורו ישנים מתרדמתכם, משנתכם, והקיצו מתרדמתכם, הישנים באבלי הזמן. צריך להתעורר. השופר אומר רמב״ם רמז, מה זה יש בו? הורו, טו! מה קרה? קום! אתה יושן! צריכים להתעורר. התעוררי, התעוררי. קיבה עורך, קום יורי. כולנו צריכים להתעורר, נכנסים לאלול עם שני רגליים, לא רגל אחת, שני הרגליים בפנים. עם יותר התבוננות, עם יותר חשיבה. סליחות לא אומרים, סליחות מבקשים. הולכים לסליחות, לא הולכים לשיר סליחות. הולכים לבקש סליחות. המנגינה נועדה לעורר את הרגש, כדי להתקרב לאבאלה, ולהגיד לו את הסליחה באמת מקרב הלב, שאיזה נקודה ככה בתוך הלב, תזוז, בום, הלב נשבע. השתבח שם עולד, הגענו לדרך. הגענו לתכלית. זהו זה. לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה.
אני רוצה ביחד עם כולכם להתפלל. אני אתפלל עליכם ואתם תתפללו עליי. שנזכה לאלול מבורך, לאלול מלא יראת שמיים, מלא התבוננות, מלא אהבת השם, מלא יראת השם, מלא אהבת חברים. הרבה הרבה חבר'ה רבותיי, להידבק, לעשות אהבת חברים, אהבת חינם תחת צינת חינם. להוציא את השטויות מהלב, לא לשון הרע ולא רכילות, להתחבר האחד לשני, לאהוב אחד את השני, לעשות חסד עם השני, ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. לעשות הרבה חסד. אנחנו נעשה חסד, בורא עולם יעשה עמנו חסד, בורא עולם יעזור שיעשה חסדים, הגומל חסדים טובים לעמו ישראל, יגמול חסדים עמנו טובים ונפלאים, וימגר את צונאינו ואויבינו וכל מבקשי רעתנו. חרבם תבוא בדמם וקשתם תשבר, נזכה לשנה מבורכת, שנה מוצלחת, שנה שנשבע עמה כל שופרו של משיח. במהרה בימינו, אמן ואמן.